צהריים טובים, ברוכים הבאים ליום האחרון של שלב רבע הגמר בטורניר החורף של טיק טק. היום נדע מיהו הבית ספר הרביעי שעולה לשלב חצי הגמר. האם זה יהיה, ובואו באמת נראה מה קרה בשלושת הימים הראשונים, האם זה יהיה קציר א' מרחובות עם 610 נקודות, מחיאות כפיים קודם כל לבית ספר. או שמא הנדסאים תל אביב שפתחו פה יתרון מכובד ביותר עם 1210 נקודות. הכל יכול להיות. בואו נראה מי הנציגים האחרונים שיקבעו מי בית הספר שיעלה לגמר. קודם כל מהנדסאים תל אביב, מיכאל גורודין. איך, מישה? מישה? החבר'ה קוראים לך מישה? כן. לא, שאני אקרא לך מישה או לא, תגיד. לא אכפת לי. אתה חופשי בעניין הזה. בוא נראה מישה. מה כתבת לנו? אתה, קודם כל, התפריט של מבוכים ודרקונים, נכון? ודרקונים. כן. בוא נראה מה עוד כתבת. למשל, כתבת זה מאוד מעניין שיש לך אוסף קוביות? כן. מה זה אוסף קוביות? זה אני לא שמעתי. אני אוסף קוביות. מה זאת אומרת לאסוף קוביות? קוביות זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, לא? גם. מה עוד למשל? מה הקוביה הכי מוזרה שיש לך? הכי מוזרה זה... צבע 1 עד 20. 1 עד 20 בקוביה? יואו. מה עוד כתבת? בוא נראה. שאתה אוהב לצפות בטלוויזיה. במה הכי אתה אוהב לצפות? הכל. מה זאת אומרת הכל? הכל? תוכנית אחת במיוחד? אולי טיק טק. אולי טיק טק. טיק טק, יפה מאוד, בוא'נה. ומקציר א' רחובות יש לנו את אייל סדובסקי. ואיזה קהל הגיע מרחובות. אתה יודע שבשלושת הסיבובים הראשונים ניצחו הנדסאים, אתה תצטרך להראות מי אתה היום, בוא נראה מה כתבת לנו. אתה אוהב לטייל, בעיקר במדבר. למה דווקא במדבר? כי זה רחוק מהכל ושקט שם. יפה. אתה אוהב ככה להתנקות, מה שנקרא. כיף. ואתה גם חבר בחוג הסיור של החברה להגנת הטבע. היה פה גם נועם לפני איזה יומיים, 3, שגם היה בחוג סיור, גם מרחובות. מה, יש לכם ברחובות איזה חוג סיור מפורסם? כן. יש לנו גם 2 שהם מוזיאון בפני עצמו כל אחד, אתר האופק ויואל גבע. כל אחד מוזיאון. מוזיאון האותיות ומוזיאון המספרים. השעבה, עשית כזה. בידיים. יפה. בואו תשמעו מה הפרסים של טורניר החורף של טיק טק שלנו. הנבחרת שתזכה בתואר אלוף טיק טק לחורף 97 תקבל מחשב אישי פנטיום 120 פלוס, ערכת מולטימדיה מלאה, מתנת מחשבי נינטה חולון. פרס שני לבית ספר הסגן, זה שיזכה מקום שני בשלב הגמר, ערכה לספריית בית הספר הכוללת, אנציקלופדיה ליהדות, אנציקלופדיית מזג האוויר, מילון ההווה, אנציקלופדיה לטבע, 10 קלטות מהסדרה לכל המשפחה ו3 ספרי national geography, כל זה כמובן מתנת עד ארצי ספריית מעריב. יש לנו גם פרס לנבחרת הזוכה, 4 שיביאו את בית הספר למקום הראשון, יזכו כל אחד בקורס גלישת רוח מלא. מתנת סרב פוינט, בית הספר לגלישה של ערן ועמית ענבר בדולפינריום. ויש לנו גם פרס לאותו אחד, אותו משתתף שיצבור את מקסימום נקודות לכל הטורניר בתוכנית אחת, והוא יזכה באופני ערים וקסדת ספורט, מתנת רשת חנויות מגה ספורט. מחיאות כפיים. ולמה שלא נפתח במשחק אותיות? ככה זה פה הולך. גורודין. אבי. ו'. אבי. יוד. אבי. יוד, אוקיי. אני אעשה את השאר. מם. זין. עין. בית. צדיק. 30 שניות תקתקו אותה. כן, גורודין, כמה אותיות? 6. סדובסקי? רגע. אתה סופר? כן. 7. 7! אוקיי, וואו. רגע, בואו נשמע את המילה. מצביעים.
מ', צדיק, י', לא, זה 6. איי, איי, איי. זה 6. 6. 6 אותיות? מה, אז מה המילה אבל ב6? מ' צדיק, מצביעים. מץ. קודם כל, זה כן בשבע, אבל אין לך שני ממים. זהו, אני נורא מחפש את חבל. המ'. אוקיי, גורודין, מה המילה שלך? עיצובים. עיית. עין, יוד, צדיק, ב', וואו! רגע, פה. 7. צדיק עיצו. ו', צדיק ו', ב', י', מ'. כן, מה זה 7? אני מחכה בקוצר רוח למשחק המספרים לראות מה יהיה. המילה נהדר. עיצובים, כן. מצוין, זה 100 נקודות. 100 נקודות! אתה רמה, יש לך, תשתדלי לספור נכון את האותיות. טוב, אחרי 100 נקודות אין הרבה מה להגיד. בשש יש עוזבים ועזובים וצובעים ועצובים. יואל מצא בשבע ביצועים. יפה, אני מצאתי משהו, כל אחד יקרא את זה בבית לבד. ראינו. עוד משהו? זה כאילו מי שיצליח לקרוא, אה, יצליח לקרוא, אני לא, בשלי, שורקת, אוקיי. אני חוזר, אני מדבר על פרסים עכשיו, לא יודע מה קרה, מה היה, כן. בואו תשמעו מה הפרסים שלכם, בלי קשר לטורניר כמובן, שתזכו כולכם היום בתוכנית, שניכם. בפרס הראשון, תיק מדגם גלבוע, פלוס מזרון מתקפל למחנאות מתנת אמגזית קמפינג מכפר עציון, קו טלפון פלוס מכשיר טלפון מדגם הלחיצים ברקת, פלוס תא קולי חינם ל6 חודשים מתנת בזק, וסוואטשרט פלוס סיכה מתנת הרד רוק קפה. פרס ראשון. במקום השני, יזכה במנוי חצי שנתי למעריב לנוער, תיק יומברו פלוס כדורסל ווילסון מתנת רשת מגה ספורט, וטישרט מתנת בוי לונדון דיזינגוף. ואנחנו ממשיכים עם עוד משחק אותיות, הפעם זדובסקי. אבי. היה קשה, אה? כן. היי, אבי, וו, ייצור. למד, אבי, יוד, שאר יצורים, תף, ריש, גימל, מם, תקתקו אותה. כן, זדובסקי, דבר אליי. 6. 6. 6 ו6, כן, זדובסקי. התרגלתי. ה', ת', ר', ג', ל', י'. התרגלי, סליחה. י'. בסדר, 60. 60 נקודות. גורדין, מה? התרגלו. נורא שונה. התרג. עם היי? עם ה'. דווקא עם היית רוצה, כאילו. אתה הרי התרגלו? התרגלתי כבר לזה, כן, 60. 60 נקודות. מנהיג, אין את זה בעברית, אני חושבת. מה לך יש? אמרתי וחזרתי ואמרתי וציינתי וביקשתי, כשיש לכם מ', י', ו', ת', תעשו מפעילות, ואז אתם תכף ומיד מקבלים 7 אותיות, ואז הייתם עושים כמו יואל מרגילות. או מגרילות, שיואל מקשיב לכל מה שאני אומרת, נכון יואל? כל מה שאת כל מה שאני אומרת. אומרת, והוא עושה, והנה, יואל, אין לך יכול. איזה סוגי אבל אני- נשים? יש מילה לא, דווקא אני מהכיוון מצאתי שלי. לוגריתם, כאילו. 7 כן. אותיות. וזהו, אמרו לי שאין זמן, אז אני לא... יאללה. אם אין זמן, אז אנחנו מיד ממשיכים עם משחק המספרים. וכשאתם שמעתם לכם מוזיקה קלה, אתר מצא עוד מילה בשבע? מרגליות, לא, מרגליות. מצאתי מקודם, אבל שכחתי, כאילו פי מפיק מרגליות, לא חשוב, סתם. סתם נעבור למשחק כן, המספרים. מחשב תן מספר. 472, כן, זדובסקי. גבוה. גבוה. 50. נמוך. 8.
נמוך. 5, נמוך. 2, נמוך. 1. נמוך. 10, 40 שניות. תקתקו אותה. כן, זדובסקי. למספר אחד במספר. מספר 1 ליד. שני מספרים. אחד זה יותר קרוב? עד כמה שאני יודע, זדובסקי. כן. 8 כפול 50. 8 כפול 50 זה 400. 5 ועוד 2 כפול 10. 5 ועוד 2 זה 7, כפול 10 זה 70. 400 ועוד 70 ועוד ועוד 1. 1 זה 471. יפה מאוד. זה 90 נקודות. 90 נקודות. מה שאפשר היה לעשות, וגם שותפתי הנאמנה עשתה, 50 ועוד 5 זה 55, פחות 8 זה 47, ואת זה כופלים ב-10 זה 470, ונצל את העשיריות, פלוס 2 זה 472, ועם האחד? ואת האחד, אתה בטח תיקח אותו, אני יודע, אתה יודע, מתנה בשבילך היום. תודה רבה. דרך אגב, גם זה 59 כפול 8 המספר הזה. אנחנו עוברים אל פינת השוס שלנו. בואו נעשה חזרת כלים. זדובסקי. נגן לנו משהו עם הכלי שלצדך. יפה. לא רע, לא רע. מבין, יפה מאוד, אוקיי. וההגדרה שלנו היא מעולם השחקנים. סגנון ליקוק. שחקנים. אני אתן לכם רמז, הוא היה שחקן באיסטריט וג'וקר בבטמן. כן, זדובסקי. ג'ק ניקולסון. ג'ק ניקולסון, 50 נקודות. אני אספר לכם שהיה לי גם רמז שאומר שכשהוא יוצא מקן הקוקייה זה בשביל לראות משחק של הלייקרס, כי זה ידוע שהוא הולך למשחקי הלייקרס, אבל עוד 50 נקודות לזדובסקי, מה שמביא אותנו למשחק האותיות. האם זדובסקי יעשה היסטוריה בין שני בתי הספר וינצח את המשחק הזה? זאת תכף נדע. משחק אותיות קודם, גורודין. אבי. ו'. אבי. עוד ו'. אבי. י'. אתם מתזזים אותי, אה? ד'. ט'. נ'. ר'. ומ'. תקתקו אותה. כן, 30 שניות. גורודין? 5 ט'. 5, וזדובסקי? 5. 5. אז גורודין תתחיל. יינטרו. י'. נ'. ט'. ר' ו'. יינטרו. עטרה. יינטרו. כן. יש גם לילד השני משהו, לא שמתי לב. כי, אגב, יכולת לעשות נוטרין, כאילו, מאותו זה. אני פשוט מקווה שזה לא יטרוף. אתה יודע, כי הנון נופלת וזה, אני כבר שכחתי את כל הדקדוק שלי, מאז שאני בטיקטק, אין לי זמן. אבל מה יש לילד השני? ואני אוקיי, בינתיים מסתכל. בינתיים, זדובסקי, מה יש לך? דרומי. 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 ד' ר' ו' מ' י'. כן, דרומי. דרומי, אומרים, לא? כאילו. יענו על בסיס צפוני. זה 50, ואני מיד אומרת לך אז על קודם כל זה. 50 נקודות לזדובסקי. וואו. לא, הנה, אני כבר מגיעה, כבר אני מגיעה. 22. כן, ומה קורה עם אינטרו שלנו? לא, אין,
הם אומרים פה שזה כמו ליפול, כמו ליפול. זאת אומרת, זה יתרו צריך להגיד. כנראה. מי הפסיד? גורודין הפסיד, בסך הכל 50 היה נקודות. מיכאל. טרה, לך יש טוב. מילים נוספות? כן, קודם כל היה כאן מריונט, סתם לא, כאילו מריונטו, זה מריונטה נטו, לא סתם. היה טרודים והיה נוטרים, כמו שאמרנו, ויואל מצא טנורים, ויואל ואני במשותף מצאנו טורדנים, שזה הרבים של טורדן, כאילו נודניקים, בעברית רגע, יפה. שאני אבין, אתם מדברים תוך כדי שהילדים פה חושבים? לא, כל אחד מאיתנו מצא את זה. חשבתי כבר. לא, זה יש לנו אבל קשר רוחני, אתה שם לב שאתה טורדן, כן? יש לנו קשר רוחני. משחק ולא מספרים, מחשב. 765. כן, סדובסקי. גבוה. 100. נמוך. 7. נמוך. 10. נמוך. 6. נמוך. 3. נמוך. ואחרון, 1. האם אני אקח אותו הביתה? 40 שניות. תקתקו אותה. כן, סדובסקי, מה קורה? שנייה. גורודין, מה קורה? הגעתי למספר, אבל לא עם כולם, עם 5 מספרים. זה הדרך שגם בהתחלה ניסיתי. וסדובסקי? עם כולם. עם כולם? למספר? זה... בוא נראה את הפתרון שלך. כן. טוב, זהו. 100 ועוד 1. 100 ועוד 1 זה כפול 7. 101? סליחה? כפול 7. כמה זה? 707. כן. ו-6 כפול 10. 6 כפול 10 זה 60? לא הגעתי. לא הגעת. בוא נשמע מיכאל. 100 ועוד 10. זו הדרך הראשונה שלי. 100 ועוד 10 זה 110. כפול 7. כפול 7 זה 770. 6 פחות 1 זה 5. 6 פחות 1 זה 5. ואני מחסר. 765, 100 נקודות, יפה מאוד. יפה מאוד. אני דרך אגב רוצה לציין שזה מאורע היסטורי בחיי האומה. בית הספר להנדסאים, כרגע כבר יש לו את ההישג הכי טוב בשלב רבע הגמר. כלומר, הם בטוח בהישג הכי טוב, והם התמודדו נגד עירוני ד' שהוא הרביעי בהישג שלו. אבל אולי שאני אראה את הפתרון. זה בהתחלה עשיתי, ובאמת היא שזה די תקע אותי, אבל אחר כך ניסיתי להגיע עם כל המספרים. אז זה 100 ועוד 10 מינוס 1, די בדרך של מישה, די דומה, 109. את זה כפלתי ב7, קיבלתי 763, ואז 6 לחלק ל3 זה 2, והוספתי וקיבלתי 765, זה עם כל השישה. אבל אני מבין שלאתרה יש לספר לנו משהו. רציתי רק להעיר שבינתיים פתחתי אצל ברקלי, לא הגיע לו על ינטרו, אבל אבן ידידי אמר שינטרו כן מקובל, זאת אומרת שאומרים יתרו, יתור וזה, אבל יש גם ינטרו. זאת אומרת, אנחנו מוסיפים לו 50 נקודות נוספות. כן, אוקיי. גורודין, עלית ליתרון, וסדובסקי, מה תרצה לשחק בתור משחק אחרון? מספרים. מספרים, זה אומר שזה המשחק שיקבע מי ינצח היום. מחשב, תן מספר. 366. כן, סדובסקי. גבוה. 25. רגע, למה אתם לא אומרים לי... אי אפשר לסמוך עליכם. לא תבואו שוב. 25, כן.